חברים יקרים, נמצאים ערב שבת קודש, פרשת ויחי. יחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אנחנו בדרך כלל בחיים שלנו ניצבים לפני כל מיני מאורעות בחיים שלנו, כל מיני עניינים שצריכים להחליט בהם, כל מיני החלטות גורליות כאלה ואחרות, החלטות יותר כבדות משקל או פחות כבדות משקל. אבל הצד השווה שבהם שצריך שכל, צריך דעת, צריך שיקול דעת, צריך מחשבה, צריך כובד ראש, צריך, איך הגמרא אומרת, שהדיין כשבא לפניו דין אסור לו להכריע את הדין מהר. אסור. דיין שדן דין אמת לאמיתו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כן? אבל אם חס ושלום, הדיין הזה פוסק מהר, כל הגס ליבו בהוראה, מה זה גס ליבו? מהר פוסק, שוטר רשע וגס רוח. אתה פוסק מהר. מה אומרת? לומדים מהפסוק, ולא תעלה במעלות על מזבחי, שלא תגלה ערוותיך עליו. אומרת הגמרא, וסמוך לזה כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך. מה זה בא להגיד? ולא תעלה במעלות על מזבחי, שלא תפסוק את הדין מהר. אשר הוא חמוץ. מה זה אשר הוא חמוץ? אומרת הגמרא, חמוץ מלשון חמץ. תאשרו את זה. להחמיץ את הדין. צריך להחמיץ את הדין, דיינו לאחר אותו. לשבת ולחשוב ולא לפסוק בקלות. אתה הולך לפסוק דיני נפשות, אתה דיין. צריך סנהדרין של 71 כדי לדון דיני נפשות. זה לא פשוט. אז ממילא צריך מחשבה, שיקול דעת. כל דיין צריך לראות כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. ככה הגמרא אומרת. לירא מן הדין. אלוהים ניצב בעדת אל בחרב, אלוהים ישפוט. כל אחד בחיים שלו צריך לדעת שאתה כמו דיין. אתה הולך להחליט החלטה, בין אם היא לעצמך, אתה הולך לדון דין. בין אם אתה עושה לזה לאחרים, בני משפחתך או לאחרים, הולך לשפוט. ואתה בן אדם, תשפוט או תשפוט. אנחנו יכולים לשפוט, יש לנו כוח. צריך סייעתא דשמיא. צריך אלוקים ניצב בעדת אל, שהשם יהיה עם הדיינים ותן להם סייעתא דשמיא. אז צריך הדיין להיות ירא וחרד מאימת דינו של הקדוש ברוך הוא, שלא יטה את המשפט, בר מינה, לא תטה משפט, לא תכיר פנים, לא תיקח שוחד. צריך להיות מפוקס. הוא צריך להיות כל כולו ירא שמיים ופחד אלוקים מול עיניו. לא תכירו פנים במשפט כקטון כגדול תשמעון. אין במשפט להכיר דין. אין דברים כאלה. שום כלום, אני מכיר אותו, לא מכיר אף אחד. גם אנחנו רבותיי, יש לנו כל היום לדון אנשים, את עצמנו, את האחרים, את בני ביתנו, את הרחוקים יותר. כשאדם נוהג ברכב הוא גם דיין, סוג של דיין. אתה עם ההגה שלך יכול לשפוט אנשים לחיים ולנמה ודבר מינן. גם צריך להיות זהיר, זה דיני נפשות. בין אם זה מלך שמצאים איתך באוטו, אם זה אתה עצמך או האחרים. לא תמיד זה בר מינה לפעמים, שכאלה נכנס בעמוד, הוא הלך. מה, אדם מותר לו לחבל בעצמו? מה מסכת העבודה זרה אומרת, אסור לאדם שיחבל בעצמו. ואם אדם חס ושלום הורג את עצמו, אז אוי ואבוי לו, אך את דמכם לנפשותיכם, ידכם אדרוש, אומר הקדוש ברוך הוא. מה, אתה מותר לאדם להתאבד? בר מינה, אוי לו ואוי לנשמתו, כתוב שזה העונש הכי חמור, מי שמתאבד, אוי ואבוי, פר מנן, אפילו בגיהנום לא נותנים לו להיכנס. כתוב בספר שומר אמונים, הוא מביא מסכת גיהנום, הוא אומר שמה, שאפילו הרשעים בגיהנום צועקים, אם מגיע מישהו מתאבד, תעיפו את הרשע הזה מפה שלא יגיע לפה. הרשעים צועקים שהוא רשע. תבינו מה שזה. אז אדם צריך לדעת, בוא נה, אתה שופט. לכן מה צריך? ערך רוח. טוב, ערך אפיים מגיבור, והוא מושל ברוחו מלוכד עיר. תמתין, אל תמהר לשפוט. גם אנחנו בדרך כלל שופטים את האחרים, אפילו במחשבה. אל תדין את חברך, שתגיע למקומו. מה אתה שופט אנשים אחרים? אתה יודע מה עבר עליו? אז יש כאלה חושבים שהפשט הוא כזה. אל תדין את חברך, שתגיע למקומו, שתברת את שתעמוד בניסיון שלו. גם זה לא נכון. אפילו אתה יודע בוודאות שאם אתה היית במקומו בניסיון הזה, היית עומד בזה. ודאות גמורה. ודאות גמורה שהיית עומד בזה, אתה עדיין לא יכול לדון אותו. למה? מה זה עד שתגיע למקומו? למה לא כתוב, ואל תדין חברך עד שתעמוד בניסיונו? מה זה עד שתגיע למקומו?
צריך לדעת עד שיגיע להם קרובו פירושו של דבר, תראו כמה שזה מורכב. עד שתיוולד לאותם הורים שהיו לו, עם כל החסרונות שהיה לו בבית, אבא שלו היה מכה את אמא שלו, אבא שלו היה שתיין, אמא שלו הייתה נרקומנית, לא יודע באיזה שכונה הוא גר של משוגעים, הוא גדל בבית ספר שביזו אותו, קיללו אותו ויקעו אותו, הוא עבר חיים קשים. אחרי שתשקלל את כל זה, תגיד לי אם אתה היית מגיע למכור, אפשר שיהיה דבר כזה או לא? אי אפשר, לכן אף אחד לא יכול לדון אף אחד, בקיצור. אל תהי דן יחידי שאין דן יחידי, אלא אחד, רק הוא יכול לדון. מי אנחנו? מה האדם יכול לדון? רק את עצמו. רוצה לעשות דין? תעשה דין לעצמך. מי שעושה דין לעצמו, כתוב בחזל. אם יש דין למטה, אין דין למעלה. אתם שומעים מה שזה? אם אדם יושב ודן את עצמו, עושה חשבון נפש, לא של עולם, פה לא הייתי בסדר, פה לא הייתי בסדר. יש דין למטה? אתה עשית דין? אין דין למעלה. עוזבים אותך, מהשמיים אין דינים, אין גם כתרוג עליו. גמרנו, בא ועודה. שמעו מה אומר רבי נחמן ברסלב עליו השלום. שמעו, שמעו, שמעו מילים. הוא אומר, דוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, סלחת לעווני, כי רב הוא. מה? שמעתם אחד בא לחבר שלו, אתה חייב לסלוח לי למה זה היה משהו נורא והיום מה שעשיתי לך. זה הפוך, לא? סלחת לעווני כי רב הוא? אפילו שעווני רב הוא תסלח לי, כי זה מילת הסבר. סלחת לעווני, אתה יודע מה? כי רב הוא, בגלל שהוא גדול אז תסלח לי. זה היה הפוך, אז חילה סלחת לעווני כי קטן הוא, מה? זה כי רב הוא? מה זה? יש, אומר רבי נחמן בפסלב עליו השלום, פשט כזה. יש, זה שמעתי מהרב חשין עליו השלום. בזמנו שהיינו יושבים בשיעורים שלו, לומדים איתו לקוטי מוהר"ן, כך אמר רב בנימין זאב חשין עליו השלום, היה יהודי צדיק יסוד העולם. היה בעל רוח הקודש, דברים שאני ראיתי במו עיניי. אז הוא, אני באותה תקופה שרבי הרב חשין עליו השלום היה, אני הייתי במסלול החוצה מהדת כבר. זהו, כבר רגל לחוץ. אני באתי, הייתי בא, הייתי יושב ככה, כשנכבד את אחי הרב דניאל שהיה מביא אותו, הייתי בא שם יושב. אז יום אחד אחי אומר לו, מה יהיה עם זה? העגל הזה. מסתכל עליי. אמר לי, תביא את היד שלך. מסתכל לי, כף היד עושה לאחי. וואה! אמרתי, אוי ואבוי, מי יודע מה הוא רוצה להגיד לי? איזה איש ראש ישיבה גדול ועצום. זה החזיר אלפים בתשובה, אני מסתכל עליו, אני אומר, מה הוא בלבל את המוח הזה, מה לי ולדברים האלה, אני בכלל לא בכיוון. היה לו ראייה מפחידה, אני אומר, דברים שהייתי רואה אצלו, היה לו פנים של תינוק, משהו פלא. אז הוא אמר ככה, מה זה מסלחת לעווני כי רב? הוא אומר, יש גמרא. הגמרא דנה, מסכת בבא קמא, מה הדין מודה בקנס? יש לנו כלל מודה בקנס, פטור. כן? מודה בקנס, פטור. מחלוקת רב ושמואל, מה הדין מודה בקנס ואחר כך באו עדים. הרי אם באו עדים, אתם יודעים מה זה מודה בקנס, אני אסביר. התורה אמרה שמי שגונב, איש כי גנוב איש שא, שור עושה וטבחו, וטבחו או מחרו, שיניים ישלם תחת השא וארבע תחת השור. זאת אומרת, מי שגנב וטבח את השא, שחט אותו, או מחר אותו, אם תפסו אותו והוא רק גנב ומצאו את זה אצלו, הוא מחזיר רק את מה שהוא גנב. אבל אם הוא טבח או מחר, אוי ואבוי לך. על שור ישלם פעמיים, ועל שא ישלם פעמיים, ועל שור ישלם ארבע. ארבע שברים, אתם יודעים מה זה? אוי ואבוי לו. אם הוא שחט או מחר. מה הדין שאם אדם מודה בקנס, מודה בקנס פטור. מה הדין אם באו עדים ואמרו שהוא גנב, שלם קנס, משלם את הקנס, ארבע וחמישה. ארבע תחת השא וחמש תחת השור. יופי. ארבע תחת עשה, חמש תחת עשה. יופי. טוב. מה הדין עכשיו? הוא גנב. באו עדים, אמרו שהוא גנב. צריך לשלם. ארבע תחת עשה, ארבע שעים, וחמש על השור. אוי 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 רבותיי, אבל מה הדין אם הוא גנב? והוא בא ועודה, מודה בקנס, יש לנו כלל, מודה בקנס פטור. הוא בא, אבל בית דין אמר, אני גנבתי וטבחתי ומכרתי. לא הוא מכרתי, או טבחתי ומכרתי, זה הוא מכרתי. מה הדין? פטור, מודה בקנס פטור, משלם רק קרן. שואלת הגמרא, מה יהיה הדין אם מודה בקנס ואחר כך באו עדים? הוא בא והודה על הגניבה שלו, ובדיוק שנייה אחרי זה באו עדים, אמרו, אנחנו ראינו אותו שגנב. מה עושים עכשיו? מה עכשיו אנחנו עושים עם האיש הזה? יש לו קנס, הוא יקבל ארבע וחמישה או לא? מה יהיה? מחלוקת רב ושמואל. רב אומר, מודה בקנס, ואחר כך באו עדים, פטור. שמואל אומר, מודה בקנס ואחר כך באו עדים, חייב. שמעתם? מחלוקת רב ושמואל. רב אומר, מודה בקנס ואחר כך באו עדים, פטור. שמואל אומר, מודה בקנס ואחר כך באו עדים, חייב. אומר רבי נחמן ברסלב עליו השלום,
אומר דוד המלך לשמור ריבונו של עולם, וסלחת על עוונו, אתה יודע למה? כי רב הוא, הלכה כמו רב. נפסק הלכה כמו רב. למה? אני מודה בקנס. ואחר כך יעברו עדים בשמיים, קטרגים קטרגע עליי. אבל אני באתי לפניהם, אני יודעתי. אז כי רב הוא, יאללה, הלכה כמו רב, תסלח לי. שמעתם איזה הסבר נפלא? מביא לה לרעיון, כך הוא מסביר. אז אם אלה, תראו כמה נפלא. וסלחת על עוונו, כי רב הוא. אם אדם יש דין למטה, אתה בא ומודה מיד על יש אנשים, חכים מעבירה. מתי עושה וידוי? בכיפור. נחתם עוונך לפניי, נהיה קטן. תאר לך, היום יהיה לך קטן בחולצה, תנקה אותו בכיפור. זה נקרא בלשון הטקסטיל, חברת הטקסטיל, אלה שעובדים בטקסטיל, זה נקרא קטן עקשן כבר. לך תוציא אותו. אם זה במקום, זה יורד מהר. אדם שעשה עבירה מיד מתוודא, שתבח שמו לעד, איך כתוב שמה? אל תשכן בעוליך עוולה. יש לך עוולה, אל תשכן אותה בעוליך אפילו יום אחד, ישר. שחטאתי עבית פשט. קטרגים אומרים, איזה נח זה, אי אפשר לקטרג עליו, זה נודניק, זה ישר. תן לנו שנייה לבוא. לכו הביתה. אני ישר מתוודא. ישר. סלחת על עוונך כי רב הוא, ריבונו של עולם. הלכה כמו רב, הכל בסדר. אתם שומעים מה שזה? אז רבותיי, כשיש דין למטה, אין דין למעלה, זה על עצמך. אבל על אחרים, רבותיי, השתדל לאדם במשך כל החיים שלו לא לקדרג ולא לעורר דינים ולא להגיד הוא ככה והוא ככה. תדון לך בזכות. תדון לך בזכות. תדע לך אשר הוא חמוץ. ושמחמיץ את הדין ולא ממהר לדון, הוא מרוויח. תדע לך שבעולם הבא, כך כתוב בזוהר הקדוש, מפחיד. איך שופטים את האדם? אומר הזוהר, לא שופטים אותך, אתה שופט את עצמך. אז כל אחד יגיד, איזה יופי, אני אשפוט את עצמי. גן עדן, ריבונו של עולם. מה הבעיה? אני אשפוט את עצמי. לא, זה לא עובד ככה. אומר הזוהר, איך זה? זה כמו דוד המלך, שלקח את בת שבע. מה קרה? בא אליו נתן הנביא. מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. כך אומר דוד המלך תפילים, נכון? מה היה שם? בא אליו נתן הנביא. כשנתן הנביא לא סיפר לו, אמר לו, אתה לא בסדר, לקחת את אוריה אחיתי, הרגת אותו במלחמה, לקחת את אשתו, איך אתה עושה דבר כזה? לא אומר לו, אדוני המלך, אני חייב לספר לך סיפור נורא והיום. מה קרה? מי זה הנבל הזה, מה עשה? ספר לי, אני אטפל בו. אומר לו דוד, אדוני המלך, היה איזה אדם אחד עני מרוד, מסכן. היה לו, לא היה לו כלום בבית, כלום. מה שהיה לו זה כבשה אחת, מפיתות אוכל, מחיקות תשקף. זה הייתה כמו בת שלו. והוא יושב איתה ויושן איתה ואוכלת מפיתו, זה מסכן, זה החיים שלו. והיה לו שכן עשיר, והעשיר הזה בא אליו אורח, והעשיר הזה היה עשיר גדול, היה לו שברים, והיה לו עיזים, והיה לו כבשים, עיזים מאתיים, רחלים, מניקות ובניהם, מלא, מלא, מלא. ויפרוץ האיש לרוב, שתבח שמו לעד, חדל לספור כי אין מספר. והוא, הקמצן אבו קמונה הזה, לא מסוגל ללכת לקחת מהצון שלו לתת אוכל, לשחוט, לתת לאורח, מה עשה? הלך לקח את הכבשה של העני, שחט אותה והכיל את האורח. כמה זה מקומם, מה? פי האיש אומר לו דוד המלך, בן מוות הוא! אתם יודעים מה אמר לו נתן הנביא? זה אתה. איך שהוא שמע את זה התעלף. התעלף דוד המלך. ודוד המלך ישר הודה, אמר חטאתי. איך שהוא אמר חטאתי, מה אמר לו נתן אבי גם השם, הביא חטאתך, לא תמות. אמר לו, דוד המלך התעלף. מי זה כבשת הרש? אוריה אחיתי, הייתה לו כבשת הרש. רק אישה אחת. ואתה, אדוני המלך, כמה אנשים מותר שיהיה למלך לפי התורה? 18. כהנה וכהנה. היה לו 6, אמר לו כהנה וכהנה, כהנה ועוד כהנה, 18. אתה יכול, יש לך 18, יש לך 18 נשים לרוב. ואתה הולך לקחת כבשת הרש? דוד המלך הבין שטעה, מיד אמר חטאתי ונמחל לו. אומר הזוהר הקדוש, כמו שנתן הנביא עשה, ככה בשמיים עושים לאדם. נותנים לו סיפור לשפוט, והוא לפי הסיפור הזה יספוט. אבל הוא לא יודע שהסיפור שהוא הולך לשפוט, הוא שופט את עצמו. מספרים לו סיפור, אומר, זה גיהנום! אומרים לו בכבוד. מה בכבוד? הוא גיהנום, לא, הוא זה אתה. אז מי שיתרגל בעולם הזה לדון לך בזכות. גם בשמיים יבוא יראו לו את זה, הוא ידון לך בזכות. אבל מי שיתרגל בזמן להיות דין, אתה הולך לפגוש את דני דינה שלי. אתה הולך להיות בצרות. לכן, צריך לדעת, לא להיות פזיז. הפזיזות, החרטה היא פרי המהירות. למה אתה ממהר? למה אתה ממהר להסיק מסקנות? יש כל מיני פרטים שלא ידעת אותם, ומהם פתאום משתנה כל התמונה, ופתאום אתה רואה, איי, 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 איך טעיתי, חבל, סתם חשדתי באיש הזה, סתם. בסוף יצא צדיק, יצא
איי, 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 איי. אתם יודעים, לפעמים אנחנו ממהרים. למה לפעמים בפרט שאתה מתעצבן, אז אתה מאבד שיקול הדעת. אדם שלך עולה לך למוח ואתה... היום בצהריים היה לי ניסיון. נסעתי לקחת את הבת שלי בעיר. אני נוסע רגיל בעיר. אז שאני נסע על 200 בעיר. פתאום, בא איזה אחד, יד החלון שלי פותח חלון. שלום! מה שלומך? ברוך השם. בכביש נוהגים, לא יושנים, לא יושנים. תנהג, לא לישון. אני מסתכל עליו, ואני צוחק. אני אבא שלך לעד. איזה ניסיון, ברוך השם. נו, מה אתה אומר? מה כתוב? אל תענק סילקי איבל טוב. מה אני צריך להגיד לו? מסתכל עליו ככה. וזהו. והוא נסע. האמת, שזה מרגיז. מילא אם הייתי אומר לי שאני נמצא עכשיו בכביש 6, והי נוסע בנתיב של 120 על 60, נו. אני נוסע בתוך העיר, אוטובוסים, מכוניות, אנשים, ילדים, תראה, אתה משוגע? מה אני עכשיו אמור להתווכח איתו? הרי הוא לא שומע אותי, הוא בא להשמיע. אז מה יש להתעסק איתו? חבי כמעט רגע עד יעבור זה. תן לו. לא סימנתי לו ביד, לא עניתי לו, כלום. אני כאילם לו, כי חרש לא ישמע וכאילם לא ישפתח פיו. עזוב אותו. מה אני אומר? אנחנו כל הזמן שופטים. אני יודע מה עבר על הבן אדם הזה לפני זה. אני לא יודע מה עבר עליו. אני לא בא לשפוט אותו, אני לא יודע מה היה לו. אולי מסכן אשתו בדיוק לפני רגע עכשיו, צעקה עליו בטלפון, הבעל הבית שלו. אני לא יודע מה עבר עליו. בסדר. סער. צריכים לדעת, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא בוחן אותנו, לרגעים תבחננו. הוא בודק את האדם. בוא נראה אותך. עכשיו, סיטואציה כזאת, סיטואציה כזאת, סיטואציה כזאת. אתה יכול לעמוד? אחרי שאתה מרגיש כזה, הייתי עונה לו, מה יענה לי? מה יוצא מזה? עצבי? עכשיו, שתבח שמו לעד. שובי נפשי למנוחייך. מה יש לי איתך? תמשיך עד, תהיה בריא, השם ישמור אותך, ייתן לך בעזרת השם שלוות נפש. הוא ממהר, אני לא יודע מה יש לו, לך תדע. מי יודע מה הוא עבר? לא בא לדון אף אחד. לכן אני אומר, רבותיי, מי יודע כל אחד מה עובר, למה עובר? אל תבעל להשיב. ואל תבעל לצאת למלחמה עכשיו, אז תן לו, איך אמר מי שאמר, לא חס ושלום שאני משווה אותו לזה, אבל סתם, זה אומרים, זה משל עממי, הכלב נובח, הרכבת נוסע, בסדר, אז הוא אמר, מה, יוריד לך במשקל, חזק וברוך, תהיה בריא. לא שמעתי, לא ראיתי. צריכים לדעת, רבותיי, שהפזיזות מובילה את האדם לדברים ממש רעים. פזיזות, רבותיי, מובילה את האדם לדברים כמו שהוא אמר בדיוק, מילה במילה, חרטה פרי המהירות. מה הפירות שמגדל את המהירות? מהירות זה בזיזות? חרטה. יעקב אבינו רבותיי לפני מותו, כשהוא רוצה ליישר את הילדים שלו, מה אכפת לך מה הילדים שלך עכשיו? אתה הולך לעולם הבא, יאללה, ראית שמתתך שלמה, הכל בסדר, תנוח. אני לא יכולתי להוכיח אותם כשהייתי חי. פחדתי. אתם יודעים עד כמה הייתה ליעקב אבינו ערך רוח? אתם לא יכולים לתאר מה זה. פרשת דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. כך מתחיל ספר דברים. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר, בערבה, בו לסוף, בין פרן ובין תופל ולפן וחצרות ודי זהב, 11 יום חורב דרך ארץ ירד קדש ברנע. וכולי. רש"י אומר, מה זה אלה הדברים? לפי שהם דברי תוכחות, אז אמר את זה לישראל בדרך רמז, פני כבודם של ישראל, לא אמר להם בפנים, אתם עבדתם, אתם עשיתם עגל, אתם דיברתם רע על המן, הייתם כפויי טובה, לא. אמר להם, מה אמר להם? שימו לב מה זה, משה רבנו, במדבר. מה זה במדבר? עשיתם עבודה זרה במדבר, בערבה. מול סוף, בין תופל ולבן, אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום, לא שמו תופל, לא שמו לבן. מה זה תופל ולבן? שתפלו על המן שהיה לבן. מה אמרו עליו? לחם הקל או קל. קיצור, הכל רמזים, רמזים. אומר רש"י בהמשך, תקשיבו עכשיו למילים האלה, מביא מדרש. ומפני מה לא הוכיח משה רבנו את ישראל לפני מותו, למד מיעקב אבינו. שיעקב אבינו לא הוכיח את ראובן ואת בניו אלא קודם מותו. מה אמר יעקב אבינו לראובן?
ראובן בחוריה את הכוחי וראשית דוני. מתי יוכיח אותו לפני מותו? למה? תשמעו מה רש"י אומר בשם המדרש. אמר יעקב, רבותיי, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. תראו פעמים, אני לא חושב אני אוכיח, ואתה פזיז ומוכיח, אתה, יאללה. תקשיב טוב, את הבן שלך או מישהו אחר. יעקב אבינו אומר, תראה, אם אני אוכיח את ראובן שהוא בלבל את יצועי אביו, אז כשזה קרה, אתם יודעים מה זה חוצפה הזאת? זה מפחיד. יעקב אבינו, תראו לכם אחד כמו בבא סאלי. וזה לא בבא סאלי, רבותיי, זה יעקב אבינו, זה אחד, רבי שמעון בר יוחאי, בא מישהו מזיז לו את המיטה, שזה קודש קודשים, מזיז אותו למקום אחר. חז"ל אומרים שזה, אי אפשר לתאר מה זה הייחודים שהיו על המיטה של יעקב אבינו. מה היה צריך לעשות לו? אומר יעקב אבינו, אני מפחד שראובן יראה שאני מוכיח אותו, ייפגע, ילך לאח שלי לעשיו ויתקלקל ממעשיו. שמעתם? זה לא הדור שלנו. היום פעם זה היה אחד עשיו, היום יש מלא עשבים בחוץ, לא רק עשיו. יש סילבסטר, יש כל מיני אירועים, בר מינן של גיהנום. שטות אחת תעשה, תיתן לו איזה פגיעה, יזרוק את הכל. עכשיו אתה צריך להיות מחושב. להגיד או לא להגיד, לענות או לא לענות, להיכנס בו, להמתין. תראו כמה זמן חיכה יעקב אבינו. אתם יודעים בן כמה ראובן היה אז? ילד! תראו פה לפני מותו, הוא נזכר להוכיח. הוא שמר את זה, ועכשיו הוא מוכיח אותו. עכשיו, לפני המוות, לא חוזר, מוכיח וחוזר ומוכיח. עכשיו אני יכול לדבר איתכם. ראובן בכורי אתה כוחי וראשית אני. יתר שאת ויתר עז. פחזק מים אל תותר כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה. מה אומר? ראובן אתה הבכור שלי. אתה נולדת ראשון. כוכי וראשית אני טיפה ראשונה. יעקב אבינו לא ראה כרם ימיו. קודש קודשי. ראשית עוני. יתר שאת ויתר עז. יתר שאת מה זה? שאת. זה היה כהונה. היה מגיע לך הכהונה. התרגום הוא כלוצמי שנראה. לך יאה בחירותה, לך יאה כהונתה, לך יאה מלכותה. לך היה מגיע גם כהונה, גם מלכות, וגם בכורה. שאת, מלשון נשיאת כפיים, וישא אהרון את ידיו אל האב ויברכם. אז זה מלכות שנאמר וייתן עוז למלכו. והבכורה, הוא היה בכור. אז היה שלוש. את כל השלושה האלה הוא איבד מכה אחת. לא נשאר לו לא כהונה, לא בכורה ולא מלכות. הכהונה ניתנה ללוי, הבכורה ניתנה ליוסף, ובחללו יצועי אביו ניתנה בכורתו ליוסף, והמלכות ניתנה ליהודה. ראובן נשאר עירום ועריה, לא נשאר לו כלום. למה? אומר המדרש, פחז כמים אל תותר. מה זה פחז? פזיזות. אתה מיהרת לפעול. פעלת מתוך רגש, אמא שלי, מה פתאום המיטה של אבא נמצאת פה, מה? הוא רצה למחות על כבוד אמו, אבל זה היה בבזיזות. עצור, ראובן, עצור, עצור. ראובן, עצור, אתה ממהר מדי, אתה נוגע באש. אתה מתעסק עם מיטתו של יעקב. מה אתה עושה? התייעצת? בדקת? חקרת? לא, יש לפעמים אנשים, אני קורא אותו, אני... תרגע. אתם יודעים כמה פעמים אדם נרגע אחרי זה ואומר, איזה מזל שלא עשיתי את הטעות הזאת שהתעצבנתי. אז כשאתה עצבני, או כשאתה נמצא בלחץ, אל תפעל. אל תעשה פעולות, שמע. בחיים שלך אל תפעל מתוך לחץ ועצבים. קודם כל תרגע, ואז יהיה לך שיקול דעת, ותחליט אם כדאי לעשות או לא לעשות. עכשיו, אין לך שכל. עכשיו, אין לך שיקול דעת. עכשיו אתה משוגע. משוגע יכול לשפוט? לא יכול לשפוט, איך לשפוט? משוגע לגמרי, זה שוטה זה. מה יעשה עכשיו? תרגע, תנוח, תנשום, שהקצב של הלב שלך יחזור להיות תקין. הכל בסדר? עכשיו תחשוב, ועכשיו תראה אם יש לך אותן מסקנות שהיית כשהיית משוגע באותו רגע. אתה תראה שכל המוח שלך השתנה. מה? אנחנו ממהרים, רבותיי. אומר המדרש, פחז כמים. למה כתוב פחז כמים? הפחז הוא כמו מים. התוצאה שלו זה כמו המים. מה זה כמו המים? אומר המדרש, אם אני אגע עכשיו את הכוס הזאת, שיש בה מים, ואני אשפוך אותה, יישאר מים בכוס? לא. אומר המדרש, פחז כמים ולא פחז כדבש ולא פחז כשמן. אם אני אקח שמן, דבש, אני אקח דבש, צנצנת מלאה ואני אעשה ככה. איך הדבש נופל? ככה הוא יורד, נכון? כל פעם חבטה, תהפוך אותו חזרה, תשאר לך חצי צנצנת. נשאר משהו.
שמן גם כן, תשפוך אותו, תחזיר אותו, תראה מהדפנות יורד, יורד, פתאום נשאר כזה גובה. למה? שמן. יש, הוא סמיך. מים, קלישה. ככה לשון הגמרא, קלישה נינו. מה זה קלישה? אין להם, קלושים. הם, זה מימי. אז הכל יורד. אומר המדרש, תדע לך, פחז כמים, לא כמו שמן ודבש שנשאר משהו. לא נשאר לך כלום, לא בכורה, לא כהונה, לא מלכות. בפחז מפסידים הכל. לא שישאר לך משהו, אתה תאבד את הכל. תדע לך, אם אתה תתנהג בפזיזות, בחיים שלך, אתה תאבד את הכל. יש אנשים שאיבדו אישה, בית, ילדים, משכורת, עבודה, הכל. נשארו ערומים בשנייה אחת של שטות. מה אתה משתגע? יש לך מה להפסיד, טיפש? מה אתה משתגע? מה אתה לוקח הכרעות כאלה קשות בשנייה, בלי להתייעץ, ועוד ברגע של לחץ ועצבים? כאן זה לא המקום לקחת הכרעה. צריך להתיישב בדברים. זה מה שצועק יעקב אבינו על ראובן, דע לך, שנייה אחת איבדת את הכל. אבל רבותיי, בואו נעשה חשבון ביחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל יהיה בדברו. אחים יקרים, בואו נעשה חשבון ביחד. טוב, לקחת את הבכורה מראובן, למי נתת אותה? ליוסף, שנאמר, בכור שורו, הדר לו וקרני ראם קרניו. בהם, זה משה רבנו אמר, בפרשת וזאת הברכה, בהם עמים ינגח יחדיו אפס הארץ, והם רבבות אפרים והם אלפי מנשה. פלא, מה כתוב פה? עוד אני אשמע מה כתוב פה. מי קיבל את הבכורה? ולמה לקחו לו את הבכורה? למה לקחו לו את הכהונה ולקחו לו את המלכות? בסדר, אז הוא עשה טעות, בגלל זה, זה סיבה לקחת לו את הכל. בסדר, הסברת לי פחז כמים, הכל יפה. מה הסיבה שלקחת לו את זה? רבותיי, כולנו צריכים לדעת שגם בכור וגם מלך וגם כהן, כהן זה שר. מה הדבר שהוא הכי צריך? שיקול דעת. אתם יודעים מה זה מלך? מלך במשפט יעמיד ארץ. מלך צריך להיות בעל שיקול דעת, מתון, בעל מחשבה, לא יהיה רודן, יהיה מלך. יש הבדל בין מלך לרודן. אתם יודעים מה הבדל בין מלך לרודן? מלך, כולם ממליכים אותו, אוהבים אותו, העם ממליך אותו, רודן הוא שולט בכוח. רודה. בדרך כלל כל הרודנים בסוף נרצחו. אתם יודעים, בכל הדורות ערבו להם, הורידו אותם. מלך נמשיך את מלכותו. אלא אם כן יש לו כל מיני קנאים מהצד שמקנאים בו, אבל השם בדרך כלל שומר עליו. כן, אפילו מלך גוי יש לו שמירה מיוחדת. צריך לדעת, למלך יש שמירה מיוחדת. עד כדי כך שכתוב במדרש שאפילו מלך, אפילו שהוא מלך גוי ורע, אז אפילו הוא מגלים לו מן השמיים סודות, כמו שפרו כמה היה רשע, נתנו לו חלום, ממש חלום נבואי, מה יהיה? שנות שנים של רעב, אמנם זה היה לכבוד יוסף, אבל עדיין, בגלל שהוא מלך, יש לו חשיבות. כל פנים, רבותיי, צריכים לדעת שבשביל להיות בכור, אתה הבכור, אתה האח הגדול, אתה צריך להיות שקול דעת, יושב, לא פזיז. מלך, חייב שיקול דעת. כהן, כהן זה מדריך. כהן זה, כי שפתי כהן ישמרו דעת, כי תורה יבקשו מפיו. זה פוסק הלכות, זה יש לו מעלה, איש גדול. רבותיי, מי קיבל את הבכורה? יוסף. מי גילה, רבותיי? מי גילה, רבותיי, הנהגה מיוחדת? ראיתם את יוסף? איזה מנהיג. איזה מלך. איזה מלך. לא, לא, אני לא מדבר על איזה מלך של מצרים, איזה מלך על עצמו. איך הוא שלט על עצמו? איך הוא לא התפתה להקות באחים שלו? דיברנו על זה רבות, אבל כל פעם שמדבר על זה, אני משתגע מחדש. איך הוא שלט לא להינקם מאחיו, ולא להינקם אשת פוטיפר, ולא, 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 ולא להתגאות במלכותו, ולא אני ואני ואני. הכל זה השם, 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 השם. כלום, כלום, כלום. איך הוא שלט בעצמו, כמו שסיפרנו שבוע שעבר, לפני שבועיים, כמה הוא רצה להיפגש עם אבא שלו, ואומר הרמב"ן, הוא לא הלך להיפגש עם אבא שלו כמעט בכלל, כמה שהוא רצה, כדי שאבא לא ישאל אותו יותר מדי שאלות, וישאל אותו איך הייתה, מה היה, איך הוא נעלם, ואז הוא צריך לספר אותו על ההלכים, ואבא יכעס ויקלל את האחים, אמר, אני מעדיף לא לראות את האבא האהוב שלי, בשביל שלא יקלל את האחים שלי. אתם יודעים על איזה שליטה מדובר פה? זה חתיכת מלכות. קח את הבכורה, אתה מגיע לך בכורה. אתה הראית כלפי האחים שלך הנהגה, כלפי האחים שלך. יהודה קיבל מלכות. יהודה, אתה יודוך אחיך. אתם יודעים מה זה יהודה? או... אתם יודעים מה זה מלך? מלך אמנם צריך להעמיד במשפט. אתם יודעים, פעם היה מלך אחד. בשביל להיות מלך צריך להיות קודם כל מלך, לא למך. שיהיה מלך, שיהיה מוח, לב, כבד, שליטה עצמית. אחר כך שלוט על העולם. מן מלכי רבנן, אתם יודעים לכם זה המלכים, הם שולטים על עצמם כל. אז היה מלך אחד, והביא פדגוג.
פדגוג שילמד את הילד שלו מגיל קטן, להיות חכם, מנומס, גנוני מלכות, איך מתנהגים, איך אוכלים, איך מדברים לפני גדולים, איך לא נכנסים לאנשים בתוך הדברים שלהם. להיות בן אדם מלך, תשמע, זה מלך, זה לא איזה אחד מהרחוב, מהשוק. אז הוא לימד אותו ולימד אותו, והמלך היה מרוצה, אין דברים כאלה, אין פדגוג כזה בעולם, מה זה הילד שלו נהיה מלאך. היה צריך ללמד אותו, נגיד, עד גיל 15. גיל 15, ביום האחרון שצריך ללמד אותו, אמר לו, מחר תבוא, זה היום האחרון שלנו, יש לי לימוד מיוחד בשלך. זה הגיע, שהגיע, איזה לימוד עשה לו, אין דברים כאלה. קשר אותו לעמוד, הביא שוט, חילה אותו. פום, איי, למה אתה מרביץ לי? איי, איי, חילה אותו. כן, יגיד לך לאבא שלי, תגיד למי שאתה רוצה. פתח לו את החבל, אמר לו, זה היה השיעור האחרון, הביתה. חכה, אותך לאבא. אתם מכירים את זה? אותך לאבא. אבא, מה קרה? איזה פדגוג הזה. אין הוא מה זה. מה עשה נחגב לי? חילה, אני אתלה אותו היום. תביא אותו בהם. אתה ככה עשית לבן שלי, איך אתה לא פחד איתך השעה מראשה? אני לא אהרוג אותך, אני אתן לך להינמק בכלא עד שאתה תירכב שם. אמר לו, אדוני המלך, תעשה מה שאתה רוצה, אתה כתר על הראש שלי, אתה על העיניים שלי. אני יכול לשחיל מילה אחת? אמר לו, כן. למה הרבצת לבן שלי? אמר לו, אדוני המלך, אני הרבצתי לבן שלך? אתה אמרת לי להרביץ לו. תראה איזה מנובל זה. זה לא מספיק, זה מוסיף חטא על פשע, גם אומר שאני אמרתי. אני אמרתי לך דבר כזה? כן. חוצפן, הוא ממשיך לעמוד במרד שלו. אמר לו, אם אתה לא תדבר את האמת עכשיו, אני ארסק אותך. תגיד לי מהר מה אני אמרתי לך. מדי אמרתי דבר כזה? מה, נהייתי שיקור? אמר לו, חזר שלום, אדוני, המלך, אתה כתר על הראש שלי. אז מתי אמרתי? אמר לו, אתה אמרת לי שאתה רוצה שאני אלמד אותו להיות מלך רב חסד, שיהיה מלך טוב. שיהיה בעל גינוני מלכות, שיהיה מלך שיאהבו אותו. אמר לו, כן! אז הנה, אז אתה אמרת לי להרביץ לו. מה הקשר? אמר לו, אני אשאל אותך, אדוני המלך. אחר מחרתיים, בן שלך, צריך לדון מישהו, הוא מלך, נכון? זה, תנו לו 30 מלכות. זה, תנו לו 50 מלכות. מה, אדוני המלך? הוא פעם בחיים שלו קיבל מכה אחת להבין מה זה מכות? 50, 30, יש שופטים? 10 שנים לכלא! אתה היית פעם אחת בחיים שלך דקה בכלא ליד אכברים? מה היית זורק מהפה שלך? 500,000 שקל! מה היית זורק מספרים? תגיד לי, אתה שילמת פעם סכום כזה? אתה הרגשת את זה? אני רציתי שהבן שלך, לפני שהוא פוסק לאנשים מלכות, שירגיש מה זה מכה אחת. אז הוא יוכל לשפוט שתיים. וואי, שתיים זה הרבה, אני זוכר, זה כאב לי. שלוש, אוי ואבוי. אז יהיה לו מחשבה. המלך קם מהכיסא שלו, נשק אותו על הראש, אמר, אין פדגוג כמוך. נתן לו צלש ושלח אותו. אמר לבן שלו, זה מורה הכי טוב. אתה הולך לשפוט אחרים? אתה הרגשת מה שהם רגישים? זה מלך. אבל אתה יהודה, אתה יהודוך אחיך. יהודה, אתה יהודוך אחיך, תרגום. אומר, יהודה, את הודית ולא בהיתת. אתה הודית ולא התביישת. יהודה מודה על מעשה שעשה עם תמר, ולא מתבייש מאף אחד. זה מראה על מלכות. לא פוסק את דינה למוות, הוציאו ותשרף, נכון אמרתי? אני יודע גם לחזור בי. מן מלכי רבנן, רבותיי, מודים דרבנן היינו שבחיו. תראו, גדולי תורה, גדולי תורה. מרן הרב עובדיה, גדולי תורה, חוזרים בהם מהפסק ההלכה שלהם, אחרי שדבו חבטו 20 דף, 30 דף, אני חוזר בי מהפסק, מה שפסקתי לא נכון, ואני חוזר בי, הדין הוא לא כך. סיפרתי לכם פעם, מרן הרב שח עליו שלו, היושב בכיתה. היה נותן שיעור כללי, כיתה. פונוביץ', יותר מאלף בחורים. נותן שיעור כללי, זה כל האלף יושבים. האלף לך שלמה, מתן נתרים את פיריו. אתם יודעים מה זה שיעור כללי של ראש ישיבה בישיבה ליטאית? זה 700 ספרים אחד על השני. קצות החושן, רמב״ם, ריטב"א, מביא ספרים, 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 קושיות ותירוצים בונה מהלך אחרי מהלך, מהלך אחרי מהלך, ובונה אותו וכולם. איזה יופי. שב שם בחור אחד, כמדומני זה היה הרב אזרחי, והוא צביע. מה מכילה הרב שלי קושיה על מה שהרב אמר, על כל המהלך שהרב עשה. רבותי, הרב שח בגיל קרוב ל-80-90 שנה, ואיזה ילד בן 17 שואל שאלה.
שאל אותו את השאלה הזאת. הרב שח עושה ככה. בוא נעשה קושיה חזקה. עצר, שבר, אמא של הספרים, סגר את הראשון, שם פה, סגר את השני, שם פה, סגר את השלישי, הניח את כולם, אמר, רבותיי, הוא צודק, כל מה שאמרתי לא נכון, תלכו ללמוד. מי יכול לעשות דבר כזה? מה? ילד בן 17 ליד אלף איש, עשה אותך כזה קטן, אתה הרב שח? מי עשה דבר כזה? אתם יודעים מה? הרב שח הרי בשנייה יכול למרוח אותו. אתה לא מבין את הפשט שם, עזוב. שב, שב. אחר כך אני אסביר לך. לא. אמר לו, אתה צודק, ואני טעיתי. כל מה שאמרתי, אתם יודעים, בנה מהלך של שעה וחצי. כל מה שאמרתי לא נכון. תשכחו מה אמרתי לכם. אתם יודעים על איזה כוח מדובר פה? זה מלכות. מודים דה רבנן היינו שבחיו, שחכמים יודעים להודות, זה השבח הכי גדול שלהם. מה אני אגיד שטעיתי? מה יגידו? שום דבר. אתה יודע מה יגידו? אני שואל אתכם עכשיו שאלה, מה אתם אומרים? הלאה, הרב שח יצא כזה קטן, אח שלי, חס ושלום. הרב יצא צ'יפס, אה? יש דבר כזה? מישהו יגיד דבר כזה? איך אתם עכשיו אומרים? שיו, איזה ענק. למה אתה אומר איזה ענק? תגיד, יצא קטן. הוא יצא גדול! כי הוא יראה מלכות. מלך יודע להגיד, טעיתי. רבותיי, יהודה כבר פסק גזר דין מוות על תמר ואומר, הוציאוה ותשרף. אחרי שאתה פוסק גזר דין, מה אתה אומר? סליחה, זה אני. מה? אז בוא נשרוף אותך. מה אתה עושה? שום כלום. יהודה, אתה יודוך אחיך. ואמרתי לכם מה חזל אומרים. יוסף שקידה שם שמיים בסתר, עם אשת פוטיפר, הוסיפו לו עוד אחת מהשם של הקדוש ברוך הוא. ידיעות ביהוסף, שמו בצאתו ארץ מצרים. יהוסף. הוסיפו לו במקום יוסף, היי, יהודה שקידש שם שמיים בגלוי, כל שמו של הקדוש ברוך הוא עליו, יוד, כ, וו, כ, דלת באמצע. מה זה דלת באמצע? דל עני. אני דל, אני קטן. העיקר שהשם של הקדוש ברוך הוא יתקדש בעולם. אני כלום, אני אפס. זה יהודה. זה קיבל מלכות. רבותיי, זה מתאים להיות מלך. אחד שמגלה שליטה. אחד שמגלה אחריות, זה מלך. שבט לוי, לוי קיבל את הכהונה. למה? מה אומר שמשה רבנו? וללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידך. פה יעקב אבינו ירד על שמעון ולוי. מה הוא אמר להם? שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם. בסודם אל תבוא נפשי. ובכללם על דחת גבודי, כי באפם הרגו איש, וברצונם עיקר ראשו. ארור אפם כי עז, ועברתם כי קשתה. החלקים ביעקב, ואף יצאים בישראל. מה הוא אומר יעקב? עוד יעקב אבינו, לפני שאני חוזר, מגיע למשה רבנו מאמר, בוא נראה מה יעקב אבינו אומר להם. אבל אני אמרתי, אמרנו ללוי, אתם בעייתים. שמעון ולוי אחים, כי לחמאס מחירותיהם. הוא אומר, אתם, הכלים שלכם, כלי חמאס. מה זה מחירותיהם? מחירותיהם, מחירות זה סכינים. החרבות שלכם, הסכינים שלכם, זה גנוב. מה? מי גנב סכינים? שמעון ולוי גונבים סכינים? מה זה? אומר, אומרים חז"ל, כך רש"י מביא וכך מובא במדרש, אומר להם יעקב אבינו, האומנות הזאת של החרב, למי שייכת? לעשיו, על חרבך תחיה. ואתם גנבתם מעשיו את האומנות שלו? מה עשיתם? שמעון ולוי לוקחים את החרב שלהם, והרגירו שמעון ולוי איש חרבו, הלכו לאן לשכם, שחטו את כולם. נכון? ככה הם עשו בעורבה. תעשו ברית מילה, ואחרי זה באים השלישי בדם כואבים, רבותיי, שחטו עיר שלמה, הם היו בגיל 13, שתבינו. 13 הם שחטו עיר שלמה. אומר להם, כלי חמאס מחרותיהם, אתם גנבתם משהו שלא שייך לעם ישראל. אתם הולכים עם חרב להרוג? זה חמאס, זה גנבה. חמאס, זה גנבה. זה גנבתם מעשיו. אצל עשיו כתוב אחריך תחיה. ויותר מזה, מה אתם עוד עושים? יותר גרוע. מה כתוב שם? ויבואו על העיר בטח. מה זה בטח? בטוחים על זכותו של זקן. על מי? על יעקב. אתם עוד הולכים ועושים, ואתם נשענים עליי? מה עשיתם? כי באפם הרגו איש ורצון עמי כירושו, זה יוסף הצדיק. מי רצה להרוג את יוסף? ויאמרו איש אל אחיו, לכו ונהרגהו. מי זה איש אל אחיו? שמעון ולוי אחים. כל מקום, בשביל זה גם יוסף הצדיק כתוב שם, הוא לקח ביסור את שמעון לעיניהם. למה? הוא אמר, אם לוי ושמעון נשארים ביחד, חרבו דרבו.
שימושים אותו פה, אין לי כוח בשביל ג'לה. אין לי, יפכו לי את העולם. שהם לא יהיו ביחד, יש שקט. ארור אפם כי אז. שמתם לב, בלעם הרשע אומר, מה יעקב לו כבועל, ומה יזום לו זעם השם. איך אני יכול לקלל אותם? שכשאפילו יעקב הבינו שבא לקלל, לא קילל אותם, אלא קילל את האף שלהם. הוא קילל את הכעס. מה הוא אמר? לא אמר הם ארורים חלילה. ארור אפם. הכעס שלהם ארור. הם לא ארורים. כאן באמת כותב בעל התניא, שיהודי אף פעם לא יגיד, היהודי הזה רע. לא, תגיד, המעשה שהוא עשה רע. המידה הזאת רעה אצלו. אבל אל תגיד שהיהודי לא טוב, אל תפסול, אל תעשה איקס על הבן אדם, תעשה איקס על המעשה, המעשה לא טוב, אבל הוא טוב. יהודי זה יהודי. אוקיי. יעקב אבינו, בקיצור, מוכיח אותם, רבותיי, כלי חמאס מחירותיהם. יש דברים שהם גנובים אצלנו, עם ישראל, האינטרנט זה גניבה. גנבנו את זה מעשיו. מלבושי הפריצות זה גניבה. זה לא שלנו, זה חיקוי זוי של גויים. התסרוקות של הבחורים והבחורות היום זה גניבה. זה חוקות הגויים, זה לא שלנו. המוזיקה זה גניבה. הסילבסטר של היום בלילה זה גניבה. ראיתם פעם ערבי, ערבי או נוצרי או אינדיאני שעושה ליל הסדר שלנו? אוכל מרור, אינשאללה יאכלו מרור כל החיים שלהם שאוכלו מרור. ראיתם דבר כזה? לא תראו בחיים שלכם. יהודי יחגוג חג של נוצרים, של עובדי עבודה זרה. יהודי יקדש עץ, יהודי יקשט עץ שוח. מה? זה אמיתי? בחוץ לארץ יש יהודים מתבוללים בעוונות הרבים. חנוכה, הם שמים חנוכיה בצד אחד, וליד זה עץ שוח, וקוראים לזה חנו קריסמס. שמעתם על דבר כזה? שעטנז. מה הולך כאן? הבעל הוא האלוהים לכו אחריו, שם הוא האלוהים לכו אחריו. השתבש לכם הדעת, אתם נפלתם על השכת? אבל אתה יהודי חוגג חג של גוי? יהודי בא לחבר שלו בראשון לראשון ואומר לו, שנה טובה? מה, לאן הגענו? אתה השתגעת על השכל? אתה עוד מה, תאכל גם תפוח ודבש. כאילו, מה נחסר עוד? מה, אנחנו גוי? מרימים כוס לחיים, השנה האזרחית? איזה אזרחית? מה אזרחית? מה לך ולשנה הזאת? אתה מונה למניין ימח שמו וזכרו, זה המניין שלנו? מה זה? לא לנו השם, לא לנו. זה שייך אלינו? אין עם לבדד ישכונו וגויים לא יתחשב. ככה אומר בלעם. אתם יודעים מתי אנחנו מנצחים את כל העולם? שאנחנו עם לבדד. אז בגויים לא התחשב, שאנחנו בודדים. אתה מתערבב איתם, אתה אוכל אותה. אתם יודעים? שעם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב. שאל אתכם שאלה, מי מנצח במלחמה? מים או אש? מי מנצח? מים או אש? כולם יגידו לי מים. טעית. תלוי. אם אני אקח את המים ואשפוך על האש, אתה צודק, המים יחבו את האש. אבל אם אני אקח מים, אשים אותם בסיר ואשים אש מתחת, מה יקרה? האש תנצח ותעדה את המים, כן או לא? כן. הגויים נמשלו למים שנאמר, אין גויים כמים רבים. עם ישראל נמשלו לאש והיה בית יעקב אש, בית יוסף לאהבה. אז אנחנו נמצלים לאש. אם אנחנו לא עושים הפרדה בין המים לאש, המים שזה הגויים נשפחים עלינו, מה נקרא, מה קורה ברמינה? חבים. אבל אם אנחנו עושים הפרדה בין יהודי לגוי, אני יהודי, לא שיניתי, לא לשוני, לא שמי ולא מלבושי. שלם, ראשי תיבות שם, לשון מלבוש. אני יהודי. אז עליך יאמר כל כלי יוצר עלייך, לא יצלח. כל הכלים שימציאו בעולם עליך, טילים, טיל, יקראו לו שועב שש, של הפרסים שם עם השטיחים, עם מח שמם, יחנקו עם השטיח שלהם, בתוך הגרון שלהם. יבוא ההוא עיראקי, ימציא לך סקד, והוא ימציא לך אטום, ויבשה מים כבדים, השם יטביע אותו בתוך המים. הלו, כל כלי שימציאו בעולם עלייך, לא יצלח. וכל לשון תקום איתך למשפט, לשון זה עם. תרשיעי, את תנצחי אותו. זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתה מאיתי נאום אדוני. מי שיכול להתחיל איתנו? הפרדה! אבל אתה מתערבב איתם? אל תשאל שאלות אחר כך למה. מה אתה מתערבב איתם? מה אתה גוי? מה לך בלי סילבסטר? תגיד, אתה השתגעת על השכת שלך? אנשים אפילו לא יודעים מה זה סילבסטר. מי זה סילבסטר? זה היה שם של כומר רשע מרושע, פוי, מה שמו ויאבד זכרו.
שבלילה הזה רבותיי היו שוחטים את היהודים במצוותו של הארור הזה לאלפים ולרבבות. אתם לא יודעים כמה דם היה נשפך בלילה הזה, והיהודי הולך וחוגג, אולי סבא שלו נרצח בלילה הזה, סבא של סבא שלו. ואתה הולך לעשות סילבסטר. זה הגיוני. אז מהשמיים הקדוש ברוך הוא אמר השנה, תרצו, לא תרצו, אין סילבסטר. שוטרים לא ייתנו לכם ללכת. עוצר, סגר, ליל הסגר, אין כלום. בבית! אני שומע שכאלה אומרים, השנה תחגגו את הסילבסטר עם המשפחה הגרעינית. מה יש לך גוב, בונו שעוד גאה, אתם משוגעים? בונה, מישהו פה השתגע. זה גניבה. מה אתה גונב מהגוי את החג שלו? חסר לך חגים, תגיד לי? חסר לך פסח, חסר לך סוכות, חסר לך שבועות? חסר לך חנוכה, פורים? חסר לך מה? אנחנו עם משופע בחגים. ט"ו בשבט אפילו, שיושבים עם המשפחה עם הפירות ומשבחים את הקדוש ברוך הוא, כל ברכה וברכה. ברוך השם יום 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 יעמוס לנו, כל יום תן לו מעין ברכותיו, וגמרא מסכת ברכות. מה חסר לך? תגיד לי, אתה צריך לקחת משהו ממישהו אחר? מה, אתה עני? רבותיי, תארו לעצמכם ילד מיליארדר, הבן של ביל גייטס, הולך ברחוב, פותח את הפח, מוציא לחמנייה מהזבן, נער אותה מכל הג'יפה, ונותן ביס. מה אתה אומר על המדרוב הזה? משוגע לגמרי. רבותיי, אנחנו צריכים ללקט בתוך גללי בהמה? מה, אתה השתגעת? מה לך ולדברים הללו? אתה יהודי! כן, חמאס. היי, מה מצאו אבותיכם בעוול כי רחקו מעליי, צועק הנביא. מה אתם מצאתם בי לא טוב, הקדוש ברוך הוא? אני אומר לכם, כל פעם שאני קורא את ההפטרה הזאת, שזה לפני, שזה הפטרות שקוראים אותה לפני תשעה באב, התלתה דפורענותה, אני מזדעזע, אבל אני יורד לדמעות. כביכול הקדוש ברוך הוא בונה אלינו, תגידו לי, מה אבות שלכם מצאו בי לא טוב שרחקו מעליי? מה אני לא בסדר? זה כל כך כואב לשמוע את זה, כאילו הקדוש ברוך הוא מתחתן לפנינו, תגידו לי, במה אני לא בסדר? אני נותן לכם הכל, למה? מה מצאו אתכם בעוול? מה לא טוב? כואב, כלי חמאס, מנסים להיות כמו גויים, ככל הגויים בית ישראל חס ושלום. הן עם לבדד ישכון, והגויים לא התחשב. זה אמרנו הרבה פעמים, ונגיד את זה עוד פעם. הן עם לבדד ישכון, למה אמר הן? מה זה הן? תגיד עם לבדד ישכון. הן זה שתי אותיות מיוחדות. מה מיוחד בהי ונון? שימו לב רבותיי, בואו נעשה חשבון ביחד. א' ותת ביחד, כמה זה? 10. ב' וח' 10. ג' וז' 10. ד' וו' 10. מי הבן זוג של ההי להיות 10? ה? רק היא בעצמה. טוב, בואו נלך למספרים של המאות. בואו נעשה חשבון. יש לנו י' וצ' כמה ביחד זה? 100. חף ופה ביחד כמה זה? 100. למד ועין כמה ביחד? 100. מן וסמך כמה ביחד? 100. נון? מי מתחבר עם הנון להיות בן זוג? הן. האי והנון? רק הם יכולות להתחבר. זו אין לה בן זוג, זו אין לה בן זוג. עם ישראל זה הן. זה עוד שאין לה בן זוג. אתם לא יתחבר לאף אחד. לא לגויים, לא אינדיאנים, לא כלום. אתם מיוחדים. 60 הם במלאכות. ו-80 פי נגישים. העלמות אין מספר. אחת יונתי תמתי, אחת הנה עם הבאר אליות. אתה משהו מיוחד. מה אתה לומד מהגוי? גוי זה פזיז, גוי זה שטיין, גוי זה משוגע, הוא נזרק על הרצפה. מה הם עושים, רבותיי? מה הם עושים? מה עושים היום בלילה בסילבסטר? אתם יודעים? אני פעם נסעתי ליהוד בבוקר, אחרי הסילבסטר. בסדר, הייתי מלמד שם, אני שיבה. שם ירחם, שמור ויציל. אני רואה אוטו, פה בכביש הזה, שנוסע לכיוון היסים. הוא נוסע על כל הכביש, ככה. הוא חזר מכל הלילה, גם לא ישן, גם שתה חבית. צלצלתי למיד למשטרה. אמרתי להם, חבר'ה, יש פה איזה נהג מטורף, נוסע ככה. תבואו לפני שיהיה פה אסון. השתבח שמו לעד, באו, עצרו אותו. זה מטורף. מה יש לעשות? אז מה אנחנו עושים? לומדים מהם את השטויות שלהם. לשתות, להשתגע, להשתולל, להתעולל. יש. בשבת בצהריים אנחנו אומרים במנחה, ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהי ברוך חסדך, ענה לי באמת ישעיך. מה זה? למה אומרים את זה בצהריים בשעת מנחה? אז הזוהר הקדוש אומר, עת רצון, זה עת רצון, שעת של מנחה בשבת, כל יום שעת המנחה זה שעת הדינים. אבל בשבת זה עת רצון, אבל. רבותיי תשמעו מה אומר המדרש. אומר דוד המלך, ואני? מה זה ואני? מה זה ואני?
אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תראה את הגויים. כשיש להם חג, מה הם עושים? משתגעים, משתוללים, מרביצים, שוטים, משתקרים, משתגעים. תראה את עם ישראל, אני, אומר, ואני? שבת מה עושים? אוכלים, שוטים, תראה אנשים, ג'עלה, שתייה, זה, אוכלים. ואני? אתה יודע מה אני עושה? תפילתי לך השם את עצון. תראה איך אני נראה. שתבח שמך לעד, תראה איזה הבדל ביני לבן גוי. שאתה ברוכה מביא את זה בהלכה. יחוד שבת, למה אומרים ואני תפילתי? זה הטעם שהוא מביא. אה? ראית מה ההבדל בינך לבן גוי? אתה משהו אחר, אח שלי. ואנוכי נטעתיך סורק, כולו זרע האמת, אומר הנביא. אתה לא כמו כולם, אתה שונה מכולם. וזה אחד הבעיות שלנו, שאנחנו מעריכים את עצמנו נכון. תלמד להבין מי אתה, אז אתה גם ישפוט נכון. אתה תשפוט את עצמך נכון, את האחרים נכון. תדע מה אתה שווה. אל תקור את עצמך בעבור נזיד הדשים. היה פעם, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, סנגורם של ישראל. זכותי הגן עלינו ועל כל ישראל. כתוב שרק מי שמזכיר את השם שלו מורים עליו סנגוריה בשמיים, רבי לוי יצחק בן שרה סשה. אז הוא אמר ככה, הוא תמיד היה מחפש לעם ישראל קו זכות. כל הזמן היה מחפש קו זכות. יום אחד הוא ראה יהודי אחד, עם התפילין, עם התלית, יוצא מהתפילה החוצה, ובאמצע שכולם אומרים שהמשריר של יום, הוא לוקח את המסריק שלו, ומסרק את הסוס עם התפילין, עם התלית. מה אתה היית אומר? איתך, פרא האדם הזה. מתבייש, מתפעלים בפנים, זה עם התפילין שלו, מסרק את הסוס. רבי לוי ביצחק בא, אומר, שתבח שמך לעד, רבונו של עולם. איזה עם יש לך? אפילו שהוא מסרק את הסוס, הוא לא יכול לעזוב את התפילין שלך, שתבח שמך לעד. איפה יש כאלה אנשים? ככה היה אומר. כל דבר היה דן לקו זכות. יום אחד הוא אומר, אפילו אני, כמה שאני דן לקו זכות, יום אחד לא הצלחתי לדון לקו זכות, אבל מישהו לימד אותי. מה אני לימד אותך? אותך אפשר ללמד? באתי לבית כנסת. אני רואה אנשים מתפללים. עוד לא אמר, ראשי שפתי תפתח, עושה שלום. עוד לא אמר, איזה הוא מקומן, אמר עלינו שבח. אין שום מילה, אתה לא מבין. כלום, כלום, כלום. הרב כעס, מה זה יהודים מתפללים ככה? יצא החוצה, אחרי התפילה, הרב עוד מתפלל, והם שם שותים לחיים, ואוכלים בבוקר מציות, עם הרינג, עם דג מלוח, מדברים, פטפטים. לא תגיד זה מערים איזה מקום, התפללו במהירות. יצא החוצה הרב אחרי התפילה, הוא שלום כבוד הרב, בוקר טוב, בוקר טוב. הרב עושה לו ככה. מה הרב? כולם חייב להסתכל אחד שלי. מה? מה? מה קרה לרב? מה, אתה לא הבנת מה אמרתי? אמרה לו לא! אמרה לו, אז איך אתה רוצה שכזוכי יבין אותך? מה אמרתם? כולם הורידו את הראש. אחד, היה קצת חצוף. אמרה לו, חילה כבוד הרב. אתה יודע מה זה נגע? מה זה נגע? אמרה, תראה, אתה לא יודע. אבל הבן שלי אומר נגע, אשתי יודעת שזה המוצץ. הרב, אתה יודע מה זה? אמר לו, מה זה? אומר, זה החיתול שהוא מחזיק לישון איתו. אתה רואה, אתה לא יודע? אומר, גם הקדוש ברוך הוא כתוב נער ישראל ואוהבו, אנחנו עושים בלבלבלבלבלבלבלבלב, הוא הבין מה אנחנו אומרים. אמר לו הרב, יוצא לא חשבתי, שם ישמעו אתכם, הוא הלך. אמר, טוב, אבל אני מבקש ממכם, מהיום תהיו ילדים גדולים, דברו כמו גדולים, לא תדברו כמו תינוקים. הוא היה משהו פלא. יום אחד, ביום כיפור, הוא היה הולך חזן. רבי דוד יצחק, זה שלו חסידים, מלא. הוא היה הולך חזן, וכולם מחכים שהרב יעלה חזן. הגיע כיפור, חכים לך ידידי שוקתי, להתחיל. הרב לא מתחיל. עובר חצי שעה, אבש. הרב פתאום יורד מהבמה, הנה הרב מתחיל. רגע, רואים את הרב הולך, מסתכל, כופף מתחת לספסלים, כופף מתחת לשולחנות. מה הוא עושה? בדיקת חמץ ביום כיפור? מה הוא עושה? מסתכל, מסתכל. מה הוא עושה? אבל אף אחד לא ידבר. הרב עולה על הבמה, ריבונו של עולם, חיפשתי שיקורים! לא מצאתי! לא מצאתי שיקורים! איזה שיקורים? אומר ריבונו של עולם, תראה עם ישראל, יש מצווה לאכול בערב יום כיפור. כל האוכל בתשעי, מעלה כתוב כאילו אכל תשעי ועשירי. יש מצווה כל היום רק להתעסק באכילה. תראה, אלה פה כולם אכלו, בלעו. אני מחפש שיקורים מתחת לכיסאות, אצל הגויים היו אוכלים ככה, היית רואה את... סטיבן זרוק שמה, המחר בתאו זרוק שמה, כל אחד זרוק במקום אחר. ופה אפילו אחד לא מצאתי! אחד מאלף לא מצאתי! איפה תמצא עם כזה? עכשיו אפשר להתפלל.
כך היה. או יום אחד גם בפסח. הגיע שעה שישית, שעה שביעית שסופרים את החמץ, הולך, וכולם אין להם חמץ בבית, שרפו את כל החמץ. בא לבית של יהודי אחד, של גוי אחד, ושם ברוסיה היה אסור למכור יש, יש זה יין שרף. כל הוודקות ואלה אסור למכור, מי שתופסים אותו זה סיביר. מה רוצה? רב. אומר לו, סשה? אומר לו, כן. וודקה יש? אין וודקה, אסור! אסור. הרב עושה ככה, מראה לו את $100. אין וודקה, כאן יש. נכנס בפנים, כמה בקבוק רוצה? נתן לו $100, לקח. הלך לבית של השני, ולדיק. מה רוצה? ולדיק? יש וודקה? אסור וודקה! מראה לו $100. יש קצת. בקיצור רבותיי, יש קצת, יש הרבה, כולם יש להם בבית וודקה. אחרי זה הלך דפק בבית של ישראל כץ. שלום כבוד הרב! שר פיתה. רב, פסח! עכשיו שהרב כנראה היה התקלקל. פיתה. אין. $200. הרב, מה $200? פסח. $1,000, שתוק, אל תגיד לאף אחד. הרב, פסח! $5,000! 5,000 רובל! אין, הרב, אין! אני לא מאמין, הרב הזה, מה קרה לו? מה, הרב התקלקל? הלך לדלת השנייה. אדון ישראל, שלום עליכם. אני מאוד רציני, אפשר לך? לחמנייה? לחמנייה? היום בלילה, לחמנייה, די אכלו אבת ג'נה. הרב, לחמנייה? פסח! תן לך $1,000, תגיד לאפר. מה? פסח! זה התירוץ, פסח, פסח. בקיצור, כולם פסח. עמד הרב באמצע הרחוב, אומר ריבונו של עולם, תראה וודקה, יש פה מלא קג"ב. אם מישהו יתפסו אותו, יקרעו אותו, יש מלא שוטרים, ותראה כל רוסי שדפקתי, עם כל המשטר, יש לו וודקה. עם ישראל אין שוטר אחד שיתפוס מישהו אם יש לו חמץ או אין לו חמץ. אפילו אחד לא מצאתי, פירור לא יכול להיות. תגיד לי, יש כמו העם שלך בעולם? אתם שמעתם מה שזה? רבותיי, אנחנו לא דומים לאף אחד, תדעו לכם. אנחנו לא דומים לאף אחד. ההוא יש לו צום, הוא שוטף את הפה שלו 700 פעם ביום, שתה את כל הברז. ההוא יש לו זה, אתם זוכרים את אבו מאזן? צילמו אותו בכלא ברמדאן, אוכל זה, פסק זמן. הוא עשה פסק זמן מהרמדאן, הוא עשה פסק זמן. צילמו אותו במצלמות, פדיחה של החיים, הוא מספר להם שהוא... הוא אוכל פסק זמן, אם הייתי שם לו קונומיקה שיוכל. איזה? מי? מה? אתה מאמין? רבותיי, אתם חושבים שיש דברים כאלה כמו עם ישראל? אין! מי קמך כי ישראל גוי אחד בארץ? אין דברים כאלה! אז אני צריך לחכות אותם? אותם? זה החיקוי שלך? זה המודל שלנו, רבותיי? את זה אני צריך להראות לילדים שלי? איי, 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 כלי חמאס מחירותיהם. אבל תשמעו מה שאומר משה רבנו בפרשת וזאת הברכה. וזאת הברכה שהרבח משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, השם מסיני בא וכו' לשם כתוב, הוא ללוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידיך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר. ואת בניו לא ידע. למה? כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו ופעל ידיו תרצה. מחץ מותניים כמיו ומסניו מן יקומו. נקודה. מה כתוב פה? אומר יעקב משה רבנו, תראה, לוי לא סתם קיבל את הכהונה. למה נתנו לו כהונה? הוא גילה אחריות. איפה האחריות? רבותיי, כשעם ישראל עבדו לעגל, ומשה רבנו יורד מן ההר ורואה עגל ומחולות, אוי ואבוי. מה הוא עושה? משה רבנו לוקח את בני לוי ואומר, מי לשם אליי? עברו משער לשער ומעיר לעיר, והרגו איש את אחיו, איש את רעהו ואיש את קרובו. הם לא ראו בעיניים. מי שעשה עגל התעסק, הם הרגו. אביו... ואומר לאביו ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר ואת בניו לא ידע. קרובים שלו,
מהצד הזה, מהצד ההוא, עשו טעויות, נהרגו. הם גילו אחריות. הם גילו נאמנות לבורא יתברך, אלה זכו להיות רבותיי. מה? תומך ואורך לאיש חסידך אשר ניסיתו במסע תרפיו, אומר לאביו ולמול לא ראיתי, ותחב לקיר, כי שמרו אמרתך ובריתך אינצור. אלה יכולים להורות משפטיך ליעקב, אלה מורים הלכה, תורתך לסיים, כי תורה והפך הם מקריבים כתורת בבית המקדש. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, מי שהולך עם שיפוט נכון, לא ממהר במחשבה שלו. שופט, לאט לאט. לא מבין, עשה לך רב והסתלק מן הספק. הולך לרב, שואל אותו. אל תפעל. אל תעשה טעויות. איי, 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 רבותיי, לפני שבועיים היה אצלי מישהו, אומר לי, הרב, מספר לי שהוא התגרש מאשתו. איך לא הכרתי אותך אז? הייתי שואל אותך, הייתי מרוויח את החיים שלי. איזה שטות עשיתי, לא יודע מה נכנס בי. היום אני רוצה לחזור לאשתי, אני לא רוצה לשמוע. כמה כאלה אני מכיר. מחליטים החלטה חפוזה בעצמם. למה לא הלכת לשבת עם הרב? לראות אם זה נכון, זה לא נכון. אולי הרב יגיד לך כן תתגרש, אולי יגיד לך לא תתגרש, אולי יגיד לך שאתה טועה בכלל. למה אתה ממהר? למה אתה משתגע? למה אתה חושב שזה ככה, כזה... האצבע כל כך קלה על ההדק. יש פה את החיים שלך, את החיים שלה, את החיים של הילדים מסביב. בשביל מה? בשביל מה? למה אתה מעולה לעצמך ולכל הסובבים אותך את הדברים הנוראים עליו? כל אחד מאיתם צריך לדעת. אחים יקרים, יש מחיר לכל דבר. אתה ממהר, אתה תשלם. פחס גמיים, אל תותח, אתה תאבד את הכל. תהיה שקול, תהיה מדוד, אפילו שאתה הכי כועס בעולם, ואתה בטוח שאתה הכי צודק, אתה יושב מול רב, פתאום הוא מראה לך שגם אתה טעית, וגם אפשר אותה להבין, ואו שהיה לך איזה משהו עם מישהו, פתאום הוא מסביר לך שגם לך היה קטע שלו בסדר, פתאום אתה רואה שהוא צודק גם כן. מה אתה? אתה צודק? אתה בסדר? אין לך טעויות? מה אנחנו, מה חיינו, מה כוחנו, מה גבורתנו? צריך לדעת להיות חכם. צריך לדעת להקשיב. צריך לדעת לא להיות גאוותן. לא הוריד את הראש ולקבל את האמת ממי שאמר רע. אמר לך האמת, תקבל אותה. אז מה? מה זה בושה? הרב שח ידע להודות על האמת והוריד את עצמו. מה הוא... הוא קטן בעינינו חלילה? נשיא אלוהים אתה בתוכנו. אתה רואה? זה גדולתו של אדם. הוא יודע להודות. יהודה ידע להודות. איזה עוצמות. אח שלי, אתה יודע, אתה יהודי, אתה לא שייך לשטויות עליו. יהודי, השורש של המילה יהודי, קיבל יהודה. למה דווקא על שם יהודה נקראנו? יהודי. יהודה, למה? יהודה, כי יהודים, רבותיי, מלשון להודות לשם, וגם לשון המילה הודיה זה משני כיוונים. להודות על אמת, וגם להודות, לדעת, להגיד תודה. ואתם יודעים, גם המילה להגיד תודה היא מהשורש המילה להודות. להודות על אמת. יש אנשים שמתכחשים למי שעשה להם טובה. הוא כפוי טובה. למה אדם כפוי טובה? מאיפה זה בא? אתם יודעים מאיפה זה בא? למה אדם? או מישהו עשה לך טובה, מה הבעיה? למה אתה מתכפר עליו? בדרך כלל מי שעשה לך טובה, אתה מנסה להזיק לו. אתם יודעים מאיפה זה בא? זה בא מקטע של גאווה. למה? האדם מרגיש מה אני עכשיו? עבד לווה לאיש מלווה, הוא עשה לי טובה עכשיו, אני צריך כל החיים להיות אסיר תודה של האיש הזה? אז אני אראה לו שהוא לא עשה לי כלום. זה התכחשות פנימית של האדם. זה טבע רע שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. צריך לבאר אותו מקרבנו, ביערת הרב מקרבך. אז יש לך כזה מלחמה פנימית להראות מה הוא כבר עשה בשבילי. שמישהו עשה לו איזה משהו רע, אתה יודע מה הוא עשה לי? אתה שומע מה הוא עשה? זהו? זהו? ושהוא עשה לו משהו טוב? כולה זה משהו, כולה. איזה יופי, אולי תעשה הפוך. כולה זה ממשהו הרע, ואתה יודע מה הוא עשה בשבילי? תעשה לה משהו הטוב. אבל לצערנו אנחנו חילופיהם בגולם, מקטינים את הדברים הטובים ומגדילים את העוולה. זה לא נכון. אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו שיצמד לתורה, שיצמד לחכמי התורה, שיצמד לעצות של התורה. העצות של התורה, הזוהר הקדוש אומר, תרי"ג מצוות זה תרי"ג עתין. עתין, עין יוד תת יוד נון. עתין זה עצות. התורה זה תרי"ג עצות. תורה כולה עצות לייעץ לאדם איך ללכת בדרך נכונה, איך לא לטעות בדרך. התורה גם זה תרי"ג פיקודים, דברים מופקדים, סגורים, שצריכים לפתוח ולגלות את האור שבתוכה. בעולם יעזור לנו. שאנחנו באמת נזכה
ללכת בדרך ישרה, ללכת בדרך נכונה. תראו רבותיי כמה העולם הזה שקר. תראו את כל הפוליטיקה איך מתפרקת לרסיסים. כל אלה שהיו הכי מאוחדים, אף אחד לא יפריד בינינו. תראה כל אחד מקים מפלגה, כל... מה נהיה שם, הקרקש? זה פשוט לא להאמין, דיבורים כמו אחות ואין מה לאכול ולא לשתות גם. בלבלים את המוח בלי סוף. זה התנתק מזה וזה התקים מפלגה וזה הקים וזה הקים וזה הקים. תבח שמו לעד. כולם נפרדים. איפה כל החיבור, איפה כל המילים, איפה... אין לזה משקל, זה שטויות. אין שם מוסר, אין שם יראת שמיים. שם כל זה אינטרסים. אינטרסים, כי כל עוד יש לי אינטרס להיות איתך, אנחנו נביא אחד. כשאני אגלה קטע, אני מעיף אותך ואני הולך לבד, אני אקח תאו ואני אקח תאו. אל תחשבו, גם אלה שהתחברו עכשיו הם באמת חברים. כל עוד הוא רואה בו עניין, בסדר. כמו פעם הקודמת שהראשונים התחברו. פעם הבאה הם גם התפרקו, זה ככה. זה מתפרק מזה וזה מתפרק מזה. אין לזה ערך. חברות אמיתית זה דוד ויונתן. משהו שמבוסס על תורה, על יראת שמיים, על ויתור אמיתי. זה אפשר לקרוא חבר. בעולם יהיה איתנו, יזכה אותנו באמת ללכת בדרך ישרה, בדרך נכונה, יתקן אותנו בעצה טובה מלפניו, כמו שאנחנו אומרים בתפילת הערבית, ותקננו בעצה טובה מלפניך. שנזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה, נזכה בעזרת השם באמת לשמוע כל שופרו של משיח, שהקדוש ברוך הוא יעזור שיבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות. לנו גזרות טובות, שעות והצלחות, אמן כן יהי רצון, חזקו ואמצו. ועוד פעם אני חוזר ואומר, רבותיי, אני לא מש ולא פוסק. אני רוצה שבני אדם יבינו, יש לכל אחד זכות להיות שותף במקום הזה. זכות של אמת להיות שותף במקום כזה שמפיץ תורה בארץ ובעולם. להחזקת הישיבה והמוסדות מסביב של כל הפעילות הענקית והענפה ולבניין הישיבה. לכל אחד יכול ולא יכול, אלא ראוי לו וכדאי לו ומשתלם לו, וזו עסקה הכי גדולה לעשות שורת קבע לישיבה. בין אם זה הבניין ובין זה להחזקת הישיבה. ואני רוצה לתקן טעות, ואני הודעתי את זה גם ביום שלישי. יש כאלה, מה עושים? קשרו, אומרים, תשמע, אומרים למזכירות, תשמע, אני שמעתי שהרב מדבר על הבניין, אז תראה מה תעשה. יש לי 400 שקל, 300 שקל, 200 שקל, בהוראת קבע לישיבה, להחזקת הישיבה, אז תעביר את זה לבניין. מה עשית בזה? מה, אתה מעביר מכיס ימין לכיס שמאל? זה התרומה שלו. מה, הישיבה לא צריכה להתקיים. עכשיו כל אחד יבוא יעביר לי מהחזקת הישיבה לבניין. צריכים להבין, זה שתי חשבונות נפרדים לחלוטין. מה אתה עושה? מה עשית בזה? מי שרוצה לתרום, החזקת הישיבה, רבותיי, זה משהו שלא נוגעים פה. הישיבה צריכה להתקיים. ממה, מאיפה? צריכה להתקיים. אז יש לך זכות להחזיק תורה. בניין זה עוד עניין לפני עצמו. אתה רוצה לעזור גם בבניין? אתה רוצה להוסיף? כל המוסיף, מוסיפים לו. חזק וברוך. קשה לך? הלו. רבותיי, אני אומר לכם. כל אחד יכול, גם אם הוא לא יכול בעצמו. והוא כבר תורם לישיבה, נגיד, להחזקת הישיבה, ויש לו ברוך השם בית ואישה וקשה לו, בסדר, אני מבין. אין אחד, רבותיי, שלא יכול להביא שתיים או שלוש או ארבע אנשים שהוא מכיר, ולשכנע אותם להביא שיעשו רעת קבע לבניין הישיבה. ורבותיי, אני אומר לכם, אם אנשים שלי, אני 30 שנה במערכת הזאת, אני לא יום, 30 שנה. רבותיי, יש רבנים, אני לא מזכיר שמות, שהם לא נמצאים אפילו... שליש דרך ממה שאני עשיתי. הם עוד לא נמצאים 5 שנים אפילו במערכת, ויש להם חיילים ממש. החבר'ה שלי, מתוך כל כך הרבה שנים, אם הם היו מתאגדים, והיו שמים יד, רבותיי, אני אומר לכם, לא היינו בונים בניין, היו בונים קריה. קריה. אבל, אנשים, אני לא יודע משום מה, קצת רדומים, צריכים להתעורר, והתנערים מאפר קומי, ולהבין, הלו, היום, אני אומר לכם עוד פעם, זה כמו חלום עובר. השנה עוברת כמו חלום, החיים עוברים כמו חלום. היום הזה יגיע בעזרת השם, זה אין לי ספק. יעמוד פה בניין, 5 קומות, קרבנו לעבודתך, ינסה אל על, ייראה על הכביש, כל מי שיבוא ראה קרבנו, מואר באור יקרות, בין באור רוחני ובין באור גשמי, וזה יהיה מקום של אבן שואבת לתורה ויראת שמיים, וכל אחד יוכל להתגאות. יש לי מטר בבניין הזה. תראו, הוא עובד, יש לי מניה שם, בעולם הזה ובעולם הבא. זה שומר עליך בעולם הזה, ושומר עליך בעולם הבא. ככה כתוב. אז כל אחד צריך לדעת, יש לך זכות. אז, אבל אחרי שהבניין כבר ייבנה, ומי שלא תרם יגיד, איי, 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 איך יכלתי אז לקנות, איזה טיפש הייתי שלא הייתי שותף בדבר הזה. אני אומר, רבותיי, כל אחד יהיה חכם.
וידע להשקיע את הכסף שלו במניה כזו גדולה. והשם יהיה איתנו. אשרי התורמים ואשרי המזקים. אשרי התורמים ואשרי אותם שגורמים לאחרים לתרום. גדול המעשה יותר מן העושה. אשריכם ואשרי חלקכם, השם יברך את כל העוזרים והמסייעים בבריאות ונחת. אני מברך את כל הדיאלה שיש להם הוראות קבע כבר מכבר משנים, שאשרים ואשר חלקם, אנחנו מכירים להם טובה, אנחנו מתפעלים להצלחתם ולרפואתם ולכל מה שהם צריכים. וגם, בעזרת השם יתברך, אני רוצה להגיד לכם היום, אני חשבתי על משהו בצהריים, אני אומר אותו עכשיו. אני אומר אותו עכשיו. מי? כל מי. אני אומר את זה עכשיו בצורה ברורה. כל מי שיביא בן אדם לעשות הוראת קבע לבניין, בין אם זה אמה או בין אם זה מטר, אני בעזרת השם יתברך לוקח את השם שלו, תוך שנה שלמה אני עושה לו פעם בחודש פדיון נפש. תעשו חשבון לבד, זה כמעט 2,000 שקל. עזוב את ה-2,000 שקל, תחשוב על זה שכל חודש אתה מקבל פדיון נפש. אתמול התקשר אליי מישהי. הרב, תקשיבו טוב, אמרתי לה שתשלח את זה לבן שלי, לשמואל. הרב, מישהי בעבודה שלי, הבן שלה היה בכלא, התמוטט. הריאות שלו קרסו, הוא צמח. לא זז, מורדם, מונשם, הרופאים אומרים, מר מינן, חס ושלום, זהו, הוא לא יחיה. אתמול בלילה היא אומרת לי, הרופאים אמרו לאמא, זהו, תתכוננו לגרוע מכל, זהו, זה הסוף. אמרתי לה, תגידי להם שיסתמו את הפה שלהם. מהר תגידי לאמא שתסכים שנעשה לו הוראת קבע. שנעשה לו פדיון נפש בבוקר. רבותיי, עשיתי לו פדיון נפש היום בבוקר, היא שולחת לי הודעה. הרב, הוא יושב במיטה, מדבר ואוכל. שמעתם מה אמרתי לכם? הוא יושב במיטה בבית חולים עכשיו, מדבר ואוכל. קם על הרגליים. אתם שומעים? הרופאים אמרו, מת. הכל חזר לאיתנו הראשון, השתבח שמולד. עכשיו תגיד, וואו, הרב זר. זה לא הרב זר. אחד הבח שלחץ על כפתור, יגיד, איזה גדול, ראיתי אותי כתור בכל הבניין. זה לא אני, אני לוחץ על הכפתור של כל הזיכוי הרבים הגדול הזה. אני לא עושה כלום. אין לי מעצמי כלום. אבל מאחורה יש. אז אני אומר, רבותיי, תדעו לכם, הפדיונות נפש האלה זה לא בדיחה. אנשים חושבים, עושים פדיון. כן עושים פדיון אחד. הרב, לא עזר כלום. קודם כל, זה לא עזר כלום. זה עזר, בטוח עזר שלא יותר גרוע. אבל לפעמים פדיון אחד לא עוזר. שתי פדיונות לא עוזרים. יש אישה אחת באור יהודה, תאמינו, אם הייתי יכול, הייתי מעלה אותה שתדבר איתכם. הבן שלה היה בר מינן בדיכאון 3 שנים לא יצא מהחדר. אמר לי, מה לעשות? אמרתי לה, פדיון נפש. אבל תדעי לך, לא אחד, צריך לעשות כמה. נעשה. כמדומני, עשינו לה איזה 7. הרב, ניסים ונפלאות, הוא יצא מהבית, הוא הולך, הוא חי, הוא מדבר. מה זה, בדיחות? זה לא בדיחות, זה דברים שהם שיש להם משקל, יש להם כוח, כן? ודאי. אז פדיון נפש כל אחד יכול לעשות, זה ודאי. אבל השאלה כמה, באמת כמה כוח של זיכוי הרבים עומד מאחריו. אני ברוך השם יודע שמאחורי יש הרבה. זה לא יום ולא יומיים, אני כבר 30 שנה זה רק הגדול, מה שנקרא. אבל לפני זה, אני כבר מגיל 17 הייתי הולך מבית כנסת לבית כנסת לתת שיעורים בין מנחה לערבית, שאנשים לא יתבטלו בין מנחה לערבית. אני כל הזמן הייתי רץ על הדברים האלה. אני מגיל קטן הייתי שומע שיעורים על הבעל שם טוב, סיפורים על הבעל שם טוב, זה היה החלום שלי, לזכות את ישראל. זה היה החלום שלי, וזה החלום שאני הולך איתו כל הזמן. אני רק אומר לכם, מי שיהיה שותף, אשרה ואשרה חלקו, כי תדעו לכם, הוא יהיה מזכי הרבים. אז אשריכם ואשריכם, אז הנה אני מודיע לכם מתנה, כל מי שיביא מישהו, או שיעשה הוראת קבע כזאת, יש לו הבטחה בעזרת השם, פעם בחודש, יש לו פדיון נפש למשך שנה שלמה. הרשם, ובעזרת השם יתברך ניסים ונפלאות. השם ייתן לכם, ישאל אותי בכם, לטובה ולברכה. אמן, כן יעשה.